החלפת מיתרים. אז פה נחליף מיתרים לג'ורה, זה אותו דבר בדיוק כמו סאז, זה קטן יותר, אז אפשר גם לראות אולי יותר בבירור. צריך קאטר, מיתרים. בגדול הזמן להחליף מיתרים זה אחרי 48 שעות רציפות של ניגון. זאת אומרת שזה לא 48 שעות מאז שהחלפת, זה 48 שעות שממש ניגנו על הכלי, זה מה שמומלץ, האורך חיים של המיתרים. אפשר גם לשמוע הרבה פעמים, נגיד שעושים את המיתרים פתוחים ונשמע טוב שתי המיתרים או שלושה, ועושים בלמעלה, שומעים שהם לא אותו דבר. אז זה גם מראה שהגיע הזמן להחליף מיתרים. בגדול כשהמפתחות נתקעים, עם ובלי קשר, אז אפשר להוציא אותם ולשים בתוך הטלק, אפשר לצבוע עם עיפרון את הבתוכו של מה שנכנס לתוך החלק שלהם נכנס לתוך המפתח, המפתח לתוך העץ. אפשר לשים קצת שעבה. זה דברים. אם יש זמזומים, הרבה פעמים, פה זה בנוי כל אחד מארבע, שחורים דקים דקים. אז אפשר עם הציפורן או עם מחט להפריד אחד מהשני ממש, להפריד אותם, לנקות אותם וגם להעביר את כל האצבע, זה עושים פשוט כשמחליפים מיתרים, להעביר את, עם ציפורן או עם מחט, ממש אחד אחרי השני לראות שכולם מופרדים, כי אם הם עולים אחד על השני זה הרבה פעמים יוצר זמזומים. אז ההחלפה. מוציאים מפתח מפתח. אני מחזיק עם היד פה, כי אני אחרי זה רוצה לאסוף את כל המיתרים ביחד. מה שחשוב, לפני שמוציאים גם, לשים לב שיש לכם סימן איפה הגשר נמצא, כי הגשר הזה הוא גשר צף, הוא יכול לזוז למטה. אז פשוט, אם אין לכם סימן, תעשו סימן קטן, שתדעו לאן להחזיר את הגשר. מוציאים מיתר אחרי מיתר. שחררתי את כולם, אני אוסף את כולם ביחד, קושר אותם, רק בשביל שלא יהיה בלגן. אחרי שקשרתי אותם אני חותך קרוב אבל לא קרוב מדי. הגשר פה ספציפית הוא מחובר עם חוט לבתוך הסז כי הוא חשמלי, הוא פיק-אפ כאילו, אבל בדרך כלל הגשר פשוט סף ונופל. משחררים מיתר מיתר. המיתרים הדקים שהם מתחת לבס הם עושים הרבה פעמים בלגן כי עושים אותם כפולים כי הם, יש להם נטייה להשתחרר. אז פה נתחיל מלמעלה. מספיק ששחררתי קצת אני יכול לחתוך את מה ששחררתי. אם זה מספיק בשביל לחתוך אני חותך מאחורה ואז אני מושך את מה שחתכתי מפה ואת מה שחתכתי מפה. רגע. יכול גם מפה. הבס, סיימנו. מתחת לבס העליון יש לנו, אמרנו, דק שהוא כפול 2. עשה בעדינות לשחרר אותו, לתפוס אותו ולמשוך. מספיק שנמשך לקצת, אני יכול לשחרר עם הקאטר, נמשוך עוד. פה זה כפול. מושך אחד. ומושך את השני, ליפוף שני שהיה לו. שחררנו. האמצעים זה שתי כסופים עבים. אפילו אני יכול ביחד, אבל תעשו אחד אחד. מושך. תחתונים. בגדול אני אין לי פה בס, אבל בגדול יש פה גם בס שמוציאים אותו. ומשחרר את הדקים. מה שאפשר לעשות, אם זה לא משתחרר בקלות, זה לקחת חתיכת מיתר. מספיק ששחררנו קצת, ואז אני מכניס את המיתר בתוך הלולאה שקצת הצלחתי לשחרר. אז תפסתי
למטה, ואני מושך קצת וזה עוזר לשחרר, גם אם אני יכול למשוך עם הקאטר ביחד, והשתחרר. מושך את זה, והוא כפול אמרנו, אז אני צריך עוד פעם למשוך אותו, השתחרר בקלות. זה הדק, יש לנו עוד דק אחד. לפעמים זה עושה בלגן, אפשר לקחת את הקאטר בעדינות, לנסות בלי להרוס את הסז, למשוך קצת את המיתר. זה עוזר קצת לשחרר אותו. אם זה ממש עושה בלגן, זה טוב שזה נתקע, כי אז אתם רואים, הרבה פעמים זה קורה, אני פשוט אנסה לסובב את המיתר עד שהוא נקרע, ואז לפעמים זה עוזר לו להשתחרר. אני צריך עם משהו מפה. לשחרר אותו. אז ממשיכים, לוקחים את החבילת מיתרים, בגדול יש לנו 4 סטים. שתי בסים ושתי כסופים. זה ביחד בדרך כלל. שתי חבילות כסופים. אני מרגיש את הבסים עם האצבעות, רואה מה יותר קשיח. היותר קשיח זה הבס העליון. יותר דק זה הבס שיהיה איפה שמנגנים בתחתון. אז לוקח את היותר קשיח, פותח אותו. לוקח את הקאטר, חותך כמו חשמל, טק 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 מסביב, לא באמת חותך, רק עושה מלא נגיעות מסביב ומקלף את הלבן הזה, נשאר כסוף מתחת ללבן הזה. שערות האלה אני יכול גם לחתוך. מכניס מאחורי הסז, בחור הכי עליון, את המיתר. מושך, מכופף את הכסוף הזה, טיפה כמו חצי סנטים, ומצמיד אותו למיתר עד שנוצר V. לוקח את המיתר, מכניס את המיתר בתוך ה-V הזה, ומכניס את ה-V לתוך החור. לתוך אותו חור, ככה נצרת לולאה, וזה מה שמחזיק את המיתר. מושך, לא למשוך חזק מדי, כי את המיתר הזה לא רוצים להרוס אותו. מגיע לאן שאני רוצה, זה שלושת המפתחות העליונים. הראשון זה הבאס שלי, מה שאני עושה עכשיו. מגיע אליו, וסופר עוד שאיתו ביחד יש שלושה, זה הרווח. זה הספר שאני משאיר לי, חותך. מכניס, מוציא את המפתח. מכניס בתוך החור של המפתח את המיתר, טיפה גם כן עוד פעם, אותו דבר כמו מקודם בערך, ומכופף צמוד לעץ את, את היתרה הזאת שהוצאתי, מחזיק עם האצבע, המפרט, המפתח אליי, אני מסובב החוצה. כל הזמן מחזיק את הצ'ופצ'יק. עכשיו, המיתר צריך להיות כל הזמן מתוח. ברגע שהוא רפוי, הוא יכול להסתבך, אם הוא מסתבך ונקשר, הוא הלך. מחזיקים עם האצבע, מתחיל לסובב, כשאני מסובב אני מחזיק עכשיו עם האגודל את צ'ופצ'יק הזה שעל העץ. מסובב סיבוב אחרי סיבוב, עד שהוא מתחיל להתלפף על החתיכה שכופפנו. פס אחרי פס, מלמטה למעלה, מלמעלה למטה, פס מסודר, פס אחרי פס, עד שהוא עטף את רוב הצ'ופצ'יק הזה, והצ'ופצ'יק צמוד, מגיע לעץ, מכניס, שם את זה על הגשר, בעליון, על הגשר הקדמי, ורואה שזה לא צמוד מדי לעץ. כשאני מותח, צריך להשאיר טיפה רווח בין המיתר לצוואר. אחרת זה קשה לכוון. זה אחד. מתחת לבסים תמיד יש דקים. אז הכסופים, יש לנו חבילה של אבים כסופים, אפשר להרגיש עם האצבע, ושל רכים כסופים. הרכים הם תמיד מתחת לבס. אז אני פותח את הרך. שוב פעם, מכניס בחור השני מלמעלה, ובגלל שזה דק, הוא יש לו נטייה להשתחרר, מכניסים אותו עוד פעם באותו חור, כפול שתיים.
ואז שוברים אותו, השבר צריך להיות קצת יותר עבה מהגשר האחורי. שוברים לוי, מצמידים ומכניסים את המיתר בתוך הוי, והוי הזה, הצ'ופצ'יק שלו נכנס בתוך אותו חור. עד למטה, מושכים ומושכים. מגיעים למיתר השני, מוצאים, אני מגיע לשני פה, עד אליו אני רוצה להגיע, אבל אני רוצה ספר של שלושה, אז אני הולך רגע אחורה עם כל המיתר, סופר שלושה וחותך. מכניס, זה משהו שאין ברוב הסאזים, אבל אצלי יש, אני מכניס פה, אצלכם אין את זה. משה מוציא את המפתח, מכניס לתוך החור, עוד פעם, משאיר קצת, פחות מהרוחב של האצבע שלי, שם צמוד לעץ, שובר אותו על העץ, מחזיק, כל הזמן מתוח, הכי חשוב שזה כל הזמן מתוח, ומסובב ימינה, כאילו שמאלה, החוצה, על הצ'ופצ'יק שכופפתי, מלמעלה למטה, פס אחרי פס מסודר, עד שאני מגיע לאזור של החור, כל הזמן מתוח, מכניס, מסובב, ורק את הסוף מצמיד יחסית לעץ. לא ממש צמוד, אבל כמעט לא, כמעט, רק תלו לאחרונה. אמצעים, האמצעים זה שתי אבים. שתי כסופים אבים ביחד בחבילה, זה שתי האמצעים. בגלל שהם אבים, אנחנו לא צריכים לעשות אותם כפולים. אז אני מכניס מאחורה, חור הבא, מקופף לוי, שובר, תווי, מעביר את המיתר בתוך הוי, ואת הצ'ופצ'יק מכניס, של הוי מכניס לתוך אותו חור שיצאתי ממנו. זה מה שתופס את המיתר, מגיע לשלישי, הגעתי עד אליו, מחזיק את המיתר איפה שהגעתי אליו, הולך אחורה עם מה שאני מחזיק, סופר שלושה, זה הרווח, ספר, וחותך. מוציא את המפתח, מכניס לחור, שובר קצת, משאיר קצת, מחזיק, כל הזמן מתוח המיתר, מסובב חוצה, פס אחרי פס, עוטף את הצ'ופצ'יק שכופפתי. שיהיה מסודר ממש פס אחרי פס, עד שאני מגיע למקום שלו. מכניס, לא צמוד לעץ, כמעט, זה האמצעי. האמצעי השני אותו דבר בדיוק, מכניס בחור הבא, שזה האמצעי התחתון, שובר, מעביר, תוך אבי, מכניס תבי לתוך אותו חור, הבא שלנו התחתון זה פה, 1, 2, 3, 4 התחתונים, הראשון זה של האמצעי התחתון, מגיע אליו, סופר שלושה ביחד, חותך. עוד פעם, זה משהו שלא, שאתם לא צריכים לעשות, אני מכניס את זה פה. הגעתי אליו, שם בתוך החור, שובר, משאיר מתוח, סובב פס אחרי פס, עוטף את הצ'ופצ'יק הזה, מצמיד את הצ'ופצ'יק לעץ. אני יכול עם הציפורן לצמיד את הצ'ופצ'יק שאני מסובב. מכניס אותו, ורק שלא יהיה צמוד לעץ כמעט, זה השני. עכשיו הגענו לבס התחתון. בס התחתון היותר רך אמרנו, אותו דבר עושים, משחררים אותו. מקלפים אותו כמו חשמל, זה אומר טק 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 מסביב, בלי לחתוך, רק על הלבן הזה, מקלפים את הלבן, עוד קצת, כאילו כשאני מושך אני לא ממש לוחץ, אז זה לא שובר לי את המיתר, זה לא חותך אותו,
רק עושה חתכים מסביב ללבן הזה. נכניס אותו לחור של שלושת התחתונים הכי גבוה, מאחורה, מושך, שובר, V, מכניס את זה לתוך ה-V, שוב מכניס את ה-V לתוך אותו חור שממנו יצאתי, מגיע לשני של הארבעה, מגיע אליו, סופר שלושה, חותך. שוב, מכניס לחור, לא הרבה, שובר, מחזיק, וכל הזמן מחזיק, כל הזמן המיתר מתוח, מסובב פס אחרי פס, עד שמצמיד את השבר שלי לעץ. ומכניס, סובב עוד עד שהוא נתפס וקצת ברווח מעל העץ, טיפה. נשארו לי שתי התחתונים הדקים, כמו שהיה לנו מתחת לבס העליון שתי דקים, עכשיו יש לנו שתי דקים מתחת לבס התחתון. בדרך כלל זה בא בשלישייה שלושתם. מכניס ומכניס עוד פעם כי הוא הדק תוך אותו חור, פעמיים, מלפף, שובר וי, מכניס לתוך אותו חור את הוי, תפס לנו את המיתר, פה לשים לב שמושכים, קודם לולאה שמושכת לנו, את הלולאה הראשונה שהייתה לנו, עד לסוף, ואז מושכים את הלולאה השנייה, שתיים צמודות. מגיע למיתר השני, הולך אחורה, סופר שלושה, חותך מספר של שלוש מפתחות. מוציא, מכניס לחור, טיפה, שובר, מחזיק כל הזמן מתוח את המיתר, מסובב החוצה, כל הזמן מחזיק את הצ'ופצ'יק הזה עם האגודל עם האצבע, עם האגודל עם האצבע, מסובב. פס אחרי פס יפה, מסודר, מלמעלה למטה, עד שמגיע לאזור של החור. ומכניס לחור. אחרי ששמתי, העיקר שלא יהיה צמוד, אבל כן מוריד את האחרון, שיהיה כמעט צמוד לצוואר. אחרון, עוד דק אחד, אותו דבר. מכניס מאחורה, מסובב, עוקף אותו, מכניס עוד פעם, כמרנו כפול. שובר, לוי, מכניס את המיתר בתוך הוי, הוי נכנס לתוך אותו חור, ומושכים. לולאה אחת שמצמצמת את הלולאה הראשונה, ואז את הלולאה השנייה. כל הזמן אני משאיר את המיתר, אבל מתוח, לא נותן לו להסתלסל. הגעתי לאחרון, רביעי, הולך אחורה, בשביל שיהיה לי ספר של שלושה מפתחות. מוציא החוצה, מכניס בחור, לא יותר מדי. בואו כמו האורי של האצבע שלי קצת פחות, מחזיק את השבר הזה, צמוד לעץ, כל הזמן המיתר מתוח, מסובב החוצה, שמאלה שלי, ופס אחרי פס בצורה מסודרת, צמודה, מלמעלה למטה, עוטף את הצ'ופצ'יק הזה, עד שאני מגיע לחור. מכניס את החור, מסדר אותו לגשר הקדמי, וכמעט עד לעץ, אבל לא עד לעץ. פה אמרנו שהיה לי גשר שהיה קצת מחובר בגדול, אין לכם את הגשר, אתם לוקחים את הגשר עכשיו, רואים איפה יש שלושה חתכים, זה השלושה התחתונים, מרימים את המיתרים פה, נגיד שזה הגשר, מרימים את המיתרים, מכניסים את הגשר, מרימים את המיתרים האמצעיים, מכניסים את הגשר, מרימים את המיתרים העליונים, מכניסים את הגשר, ומתחת לכולם מסדרים את החריצים עם המיתרים, ואז פשוט מושכים את הגשר עד למקום שלו.